שלום לך יוסף, ברוכים הבאים לעוד פרק של טניה גדולה בקטנה, פרק 57, מאזינים ומאזינות יקרות, מי שרק מתחיל, שימו לב, אין שום בעיה להתחיל עם זה באמצע, כל פרק נמשך בערך 25 דקות, בבקשה מכם, כבר עכשיו תלחצו לייק, בסוף השיעור תלחצו שייר וסאבסקרייב, תירשמו לסרטון לוידאו פודקאסט שלנו. יש לנו סיפור חסידי, לא יוסף? כן, אנחנו נפתח את השיעור בסיפור. אנחנו היום הולכים ללמוד על התחלנו לדבר על העניין של לימוד חוכמות. אדם שרוצה ללמוד חוכמות חיצוניות של אומות העולם. אז מסופר ש... חוכמה יש בגויים טעמים, כן. תורה יש תורה בגויים אל תאמין. אל תאמין, אבל כן, יש חוכמות חיצוניות. נכון, כמו רפואה. כן, רפואה, יפה, דוגמאות. הנדסה, כן. פיזיקה, מתמטיקה וכו' וכו'. נכון, אז מסופר ששאלו את הרבי על לימוד בקולג'. אז, מצד אחד הרבי לנערים צעירים, הרבי מאוד התנגד. באמריקה, מסיים את ההי סקול, את הבית ספר ה... תיכון מה שנקרא, והולכים, אז יש הרבה שהולכים ללמוד בקולג'. נכון. והרבי רוצה, הרבי את השנים המובחרות, הצעירות, צריך לנצל לקדושה. והרבי אמר, מסופר שהגיעו הורים, והאמא שואלת הרבי, היא אומרת לו, האם אני יכולה לשלוח את הילד שלי, כאילו, רבי אמר לה, איפה בטח, לא נתאמר לו, איך בקולג'. אז הרבי אמר, למה צריך לשלוח אותו לקולג'? אם זה היה בשביל לדעת, מה שנקרא, חומת רפואה, משהו כזה, בסדר, ואת השם, אחר, ילמד תורה. ישקיע את הראש שלו כמה שנים בלימוד התורה, אחרי זה ילך למד את הרב שהוא צריך לדעת, את רבה, ישתמש בזה לקדושה, לרפות, עוד שנייה נראה, אפשר גם לנצל כל, גם את זה יש מקום, בזהירות וידינות, לדעת לנצל את זה לקדושה. אבל אם זה בשביל להשאיר את הידע, על איינשטיין, ועל כל מיני... שייקספיר. שייקספיר, כן, נכון, הרבי גם התבטא עליו, כל מיני גדולים, מה שנקרא, צריך את הנימוסים של ארצות הברית, ולדעת את עוד כמה ידע, אתה אומר, זה ביטול תורה, חבל על הזמן. אם זה בשביל לנצל את זה למשהו, מעשי, הוא באמת... כן, אם הוא לומד שייקספיר בשביל ללמוד באמת לעשות ניגונים ולהיות... חוגים בניגונה ושירה, ועד רבה להוציא לזכות יהודים ולשמוע שירים יהודים, כל דבר אפשר לרתום לקדושה, כמו שנראה, כדי להסתיים הפרק. אבל באופן כללי, הרבי אמר לה, דבר ראשון, נער צעיר צריך ללכת ולהשקיע בלימוד התורה. שיגדל אחרי זה, אם יצטרך בשביל לצורך מה שנקרא, לדעת ולנצל לרפואה וכיוצא בזה. פרנוסה. בדיוק, אז הרבי אמר לה את זה. תראה, לא כל רב, כל תלמיד ישיבה יהיה בסוף רב. כן. נכון? אז באמת, הרבי תמיד אומר גם, חשוב לדעת, איפה שאתה נמצא, שם אתה שליח. אם יש אדם שעבודתו היא בהייטק, השליחות שלך בהייטק. אם אתה עובד ברפואה, השליחות שלך היא ברפואה. נכון. ואם אתה עובד... זאת אומרת, כאילו מה שהוא מתכוון זה, נגיד, אתה עובד בהייטק, ואתה עובד במשרד, אז תנסה להשפיע על אחרים, נשאר לך מספיק עמוד... שתף אותם שירו את הטניה גדולה בקטנה. או, שתפו טניה גדולה בקטנה. תעשה להם איזשהו תורה, תגיד להם בוקר טוב, זה גם חלק מהשליחות. מגיע חנוכה, תדאג, תביא להם חנוכיה להדליק. תמיד תהיה שליח, אם אתה יש לך סופר, יש לך מכולת, יש לך קיוסק, תדליק שם חנוכיה בחנוכה, תשמח את כולם. וכולי וכולי, תמיד להיות שליח, רבי אמר, כל יהודי הוא שליח של מלך המשיח של הרבי. פעם עבדתי במשרד נדל"ן, אז היינו מארגנים שם, היו שם ברוך השם, איזה 50 חבר'ה. יהודים. יהודים, אז היינו עושים מדי פעם שחרית, מדי פעם מנחה הרבה היינו עושים, ערביות הרבה היינו עושים, ארוחות בוקר משותפות, כמובן כשרות, היינו ככה בכיף, בחבר'ה, מתחילים, אתה יודע, באים חצי שעה לפני, מארגנים איזה ארוחה בוקר, כולם ביחד, בכיף, יושבים, הכל כמובן כשר, מודים את התורה, היו שם אנשים שלא ידעו להניח תפילין, נימדתי אותם להניח תפילין, זאת אומרת, תהיה שליח במקום. תהיה שליח. בדיוק, במקום שלך, תהיה... כן, אז נחזור חזרה ל... מיני רב כזה, מיני רב, מיני שליח. בדיוק, מיני משיח. שליח, רבי אומר, זה דומה, בגימטריה, זה כמעט כמו משיח. אם עשר זה משיח, למה? כל יהודי עם העשר כוחות שלו, הוא שליח, להביא את משיח. או. אז בואו נחזור חזרה לענייננו. שליח, משיח. נתחיל בעצם את השיעור שלנו להיום. ועם זה נסיים בסיפור, היה סיפור אחד, סיפרנו עוד סיפור קטן, כבר דיברנו. סיפור חסידי. סיפור חסידי. זה הסיפור השני, שככה איתו ככה להתחיל את השיעור היום, שהיה יהודי באמת שהגיע לרבי, וכתבו עליו, רצו לכתוב תוארים, יהודי אחד שלמד רפואה, חבדניק, שהיה ידע רפואה מאוד טוב, אז כתבו לרבי שהוא עסק בחוכמת הרפואה. אז הרבי תיקן את זה, אמר,
למד רפואה בכדי לדעת לרפות. זאת אומרת, הוא לא עשתה סתם בחוכמה תיאורטית לדעת הרבה, פשוט לדעת איך לרפות. שוב, לדעת הלימודים לא בעייתים, אלא להצל אותם לקדושה, וגם הרבה שואלים, זה נסיים, נתחיל את השיעור בעצם, על הרבי מלובביץ', מלך המשיח, שהוא בעצמו, שאלו פעם אחד האדמו"רים של פולין, הגיע לרבי הקודם לחמי, אמר לו איך הרבי, זה היה חתנו, לפני שהרבי הקודם נפטר, אבל לפני שהרבי שלנו התמנה להיות רבי, אז שואל אותו איך הוא לומד לימודים כלליים. כי הוא למד בסורבון, אני חושב, לא? נסת נכון. אבל פי שמספרים כולם שהוא יושב שם ולמד תורה, אבל לא, בכל אופן, בכל אופן היה שם, כן, אז אמר איך הוא לומד, אז הרבי היה צמר, מה שכתוב בתניה פה, שהוא לקח את זה לקדושה. את כל זה הוא לקח בשביל הדבר שנקרא, לנצל את זה, עוד שנייה נראה בסוף הפרק, שהיו את הרמב"ן והרמב"ם שלקחו את זה, לנצל את זה לקדושה. אבל זה לא פשוט, אבל שוב, כמו שאמרנו, זה גם ההבדל בין יהודי להודי, היהוד הזאת. הודים, אני טיילתי קצת במזרח הרחוק, וההודים, כל עניינם, מה שנקרא, כהני דת, כל עניינם הוא רוחני. הם מאוד מאוד רוחניים, הם מתנתקים בכלל מהגשמיות. יש שם אנשים שנקראים בבות, והם כאילו אנשים שאמרו, אני זורק, זה הכהני דת, והם כאילו זורקים את כל הגשמיות. להבדיל, להבדיל אלפי הבדלות. להבדיל, זה הודי אמרנו, כן. לפני היוד של אלוקים. הודי יהודי, להבדיל מאיתנו. אז אותם כהני דת, הבאבות האלו, הם זורקים את כל החיים החומריים, כל החיים החומריים, אין להם פרוטה אחת בכיסם, והם נודדים ברחבי הודוי, והם נודדים את התורות שלהם ומרצים, וחיים מחסדי ההודים האחרים, שהם מפרנסים אותם ומאכילים אותם ומכבדים אותם ומארחים אותם, וככה הם חיים בלא פרוטה, בלא שום דבר, אין להם כסף, אין להם שום עניין לגשמיות בכלל. ודווקא היהדות עם היוד היא מאוד מאוד פרקטית, היא דורשת ממנו כן להתחבר, להיות מעשיים, לברר את הגוף, לברר את החומר, לקחת את הברזל הזה שיש לנו פה ביד, ולעשות ממנו צדקה, פרוטה, מהכסף הזה שהוא בסך הכל גוש ברזל, לקרב את הגאולה, לקרב את הגאולה ולעשות צדקה, היא מאוד מאוד מעשית. היא מאוד מאוד מעשית היהדות, וזה גם מה שנדרש בעצם, אותנו יהודים, בעצם אותנו מאזינים, וזה מה שבא לתניה גם מלמד אותנו, זה לעשות, ומה שדיברנו בהתחלה, אז שוב פעם, אתה מגיע לאיזשהו מקום, תעשה מהפכה יהודית קטנה, תעשה איזה משהו שם, בטוח יש שם אנשים שלא יודעים להניח תפילין, הם כן, תזמין אותם לקידוש, בשבת, יודעים, אנחנו פה נמצאים כרגע בניו יורק, ואני כל יום שישי מארח פה עשרות יהודים, יוסף, ברוך השם גם, אנחנו נשמח לארח אתכם, גם אם אתם מניו יורק, או שאתם מתכוונים לטייל בניו יורק, תחפשו בגוגל, או בפייסבוק, או whatever, שישי אצל צבי, אפילו בווייז, אפילו באובר, ותגיעו אלינו בשמחה, אבל הקטע הזה שאני מקבץ יהודים מכל המגזרים, מכל רמות רוחניות, נהפוך הוא דווקא לא דתיים, והם באים, והם רואים קידוש, ורואים את האור של השבת, ואת הכיף של השבת, ושורים קצת דברי תורה, ואוכלים חלת אימה, ואנחנו מפנקים פה חבל על הזמן. עצם העבודה הזאת זה מאוד מאוד מאוד, שהם רואים חיים, מה זה חיים יהודיים? אמיתיים, שהמשפחה ביחד יושבים ושמחים ומאושרים ואוכלים ביחד בשערים ועושים כיף חיים, ומה זה בילוי יהודי אמיתי? זה מה שמדליק את האנשים, ומאוד מאוד מאוד, ואני רואה המון אנשים, המון כאילו שיום למחרת מניחים כבר תפילין וכן הלאה ומתקדמים והולכים לישיבות, ורק מאותה פעולה שהם באים רק לקידוש של שבת. אז בטח שבמקום עבודתכם יש אנשים שיסנחו לבוא אליכם לראות שבת מה היא. הם רק שמעו את זה בעיתונים. או מה זה להניח תפילים? מה הכוח של התפילים? מה הבעיה לשאול בן אדם? אחי, בא לך להניח תפילים? בשקט, בצד, לא צריך שכולם ידעו. לפעמים אנשים מתביישים. אבל זה מה שמדרש מאיתנו, מתוך יהודים, בתוך היהדות, להיות פרקטיים, להיות מעשיים, להיות שליחים במקום שאנחנו דורכים בו. נכון, יש אומרים בגאולה,
אנחנו מדברים אפרופו גאולה, בגאולה, הבלטות, יש מדרש כזה שאומר, האדמה, אותו בלטה, תצא, כשאתה דורך עליי, למה אתה דורך עליי? מי נתן לך את הזכות לדרוך עליי? אם אתה לא חוזר, דברי תורה. אם אתה לא חוזר, חירטב, מה אני שונה ממך בכלל? מה אתה שונה מבלטה? אם אתה לא חוזר דברי תורה, למה אתה דורך עליי בכלל? אם אתה לא פה בשביל לעשות את הרצון של אבינו שבשמיים, אז מי נותן לך את הזכות לדרוך עליי? ככה יבוא הבלטות בגאולה שלהם, ידרשו בעזרת השם שתבוא הגאולה, אז תעזרו לנו קרב את הגאולה, תתחילו עכשיו מיד, קודם כל תחצו לייק, שתפו לחברים, תגידו להם, יש אחלה פודקאסט שנהיה חסידים, טניה גדולה בקטנה, שיצטרפו אלינו פה לשיעורים של הטניה, ויש לנו גם שיעורים במעגל השנה וכן הלאה, פשוט קודם כל תחצו לייק, ואז הם גם יראו של 11 לייק, או תגיבו, וככה גם האלגוריתם של ספוטיפיי, של יוטיוב, של פייסבוק, של אנדרואיד, של אפל פודקאסט וכו', יקדמו אותנו יותר קדימה ויותר אנשים ישמעו, אז רק בלחיצת לייק כזאת, ועוד יותר יהיה נחמד אם תעשו שיתוף או תירשמו לשיעורים, אנחנו נשמח, וכמובן בתיאור של השיעור אתם תוכלו לראות את הפרק שאנחנו דנים בו עכשיו, אז יש לנו עוד 12 דקות ככה להריץ את ה... דיברנו יפה וטוב, אבל בואו נסיים את פרק ח' היום. כן, בעזרת השם, אומר אדמו"ר הזקן, מה העניין של החוכמות החיצוניות? אומר, ועוד זאת יתרה תאומתה של חוכמת תאומות עובדי גילולים. אמרנו, זה דברים בטלים, זה עונשים חמורים, אבל עצם זה תמה, זה בעיה. למה, מה תאומה בזה? אומות העולם, חוכמת תאומות העולם, ככה רבי מתקן פה, על תאומת דברים בטלים. מה הבעיה? שאינו מלביש ומתמה רק המידות מיסוד הרוח הקדוש שבנפשו האלוקית, בתאומת קליפת נוגה, שבדברים בטלים, אמרנו, מה זה רוח, הבאים יסוד הרוח, הרע, שבקליפה זו, בנפשו הבעמית כדלאל. אנחנו דיברנו בעצם בהתחלה, בארבעה יסודות הרעים, שיש בנפש הבעמית של יהודי, יש רוח מים ואפר, שהם מביאים לו מידות, אמרנו כל אחד, אז ברוח, זה היה הוללות, ליצנות, דברים בטלים, מיסוד הרוח, כזה כמו הרוח, אין לזה מציאות אמיתית. תסתכלו בפרקים הראשונים, את רצות אני הרוח. אני אשים קישור, אני חושב, בתיאור של הסרטון, על הפרק. לפרק של ארבע יסודות. כן. אז שם ברוח, אז הוא אומר, אתה יודע שמדבר דברים בטלים, הוא מתמת את יסוד הרוח שבנפשו, שמגיע בעצם מהקליפה של הנפש הבעמית שנמצאת בתוכו של יהודי. אבל הוא אומר, אבל מלא בדברים, כל עוד זה דברים, סתם דברים בטלים, אסורים. בסדר, זה רק יסוד הרוח. רק את המידות של הנפש, מידות, זה הרגשות בלב. אבל הראש, המוח, שם הוא לא מגיע. המוח זה עיקר. הוא אומר, ולא בחינת חב"ד, חב"ד זה גם, חסידות חב"ד, כולנו מכירים. חסידות חב"ד, חוכמה בינה ודעת, כמו שהזכרנו בפרקים הקודמים. או במקרה שלי, שבנפשו. חיים בלי דיאטה. אז לא את הבחינת חב"ד שבנפשו, את השכל שלו הוא לא מתמה. הוא אומר מה למה, מאחר שהם דברי שטות וברות, שגם השוטים והמאה הארצות יכולים לדבר, כן, גם במאה הארץ, אתם אנשים, יכולים לדבר שטויות, להתלוצץ וזה, בדיחות, אבל השכל לא נהיה את המעמידות, הרגש, אמרנו, יסוד הרוח שנמצא, שזה יסוד נמצא בבן אדם, וצריך לנצל אותו תמיד לקדושה, אמרנו תמיד, הנפש הבאמי של יהודי צריך לרתום אותה לקדושה. נכון. אדרבה, רוח זה קדושה, תמיד באופן, בדיוק הפוך, לכיוון ההפוך, אבל הוא אומר, זה כל זה, בסתם דברים בטלים, מה תאומה בחוכמה, שעוד לנו מתחלנו את השיעור בסיפור, חוכמה, שהוא לומד אחר, פילוסופיה וכל התיאור. הוא אומר פה, חוכמת תאומות עובדי גילולים, הוא מלביש ומתנמה בחינת חב"ד, שבנפשו האלוקית בתאומת קליפות נוגה, שבחוכמות אלו שנפלו שמה בשבירת הכלי, מבחינת אחוריים של חוכמה דקדושה, כידוע לידך... אז לפני שאנחנו מסיימים, אני רק אגיד במילה, בשתי מילים, מה זה אומר? מה הנקודה שאדם מתמה? הוא מתמה גם את השכל שלו. שמה זה השכל? גם את החוכמה בין הדעת, כי החוכמות זה גם כן שכל, וזה שכל, שכל דקליפה, שכל של תאומה זה מאוד מאוד תמה. זה מקום מאוד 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 שאסור ליפול בו, ולכן הרבי גם הדגיש אז, אם לא עומדו בשביל רפואה או משהו כזה, זה שונה. אבל סתם להשאיר את הידע, זה ביטול תורה, וזה מתחיל, אבל לא רק ביטול תורה, זה גם מתמת, לא רק את המידות, אלא גם את החוכמה, שזה הרבה יותר, וזה מה שהתחיל לשביל. דרגה גבוהה מאוד כן. בנפשו האלוקות, בנפשו האלוקית. אני לא אסביר רק מה זה שבירת הכלים במילה אחת, הוא אמר פה כידוע ליהודי חן, חן זה ראשי תוות, חוכמה נסתרת, או חוכמה נפלאה, הרי בעצם בקבלה זה מוסבר איכות העניין של שבירת הכלים, אני אסביר את זה עכשיו בדקה, כי אין לנו גם הרבה, ואני רוצה גם לסיים את הפרק,
יש לנו כמה דקות להסביר, כן. נתחיל לבאר מה יש לשבירת הכלים. במילה אחת, בשתי מילים. זה, בקבלה מוסבר, ובחסידות של הקדוש ברוך הוא, היה בונה עולמות ומחריבן. וכאן הגיעו הרבה הצביעו תיאוריות, שהיה דינוזאורים, והיה עניינים. לא ניכנס לך לכל מה שנקרא העניינים. בדיוק, לחוכמת החיצניות. בדיוק. מה הנקודה אבל? כתוב בחסידות שלא היה שום עולם לפני. העולם הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא זה לפני 5781, אחר אנחנו נמצאים תשפ"א שנים. מה היה לפני? מה זה העולמות שהיו לפני? זה לא עולמות גשמיים. עולמות רוחניים. עולם התוהו זה נקרא בחסידות. יש כזה ביטויים, עולם התוהו, מעולם התוהו. מה זה התוהו הזה? כתוב שלפני בריאת העולם, אז היה את עולם התוהו. מה זה תוהו? כתוב זה היה את המידות. המידות זה העולם שכל כולו היה מידות. אנחנו יודעים הרי שלכל אחד מאיתנו יש כל העולמות, הרי כל עולם, דיברנו על ארבעה עולמות לפני כמה שיעורים, בפרק הקודם, בפרק הזה, ארבעה עולמות, אמרנו הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, דומנו בפרק הקודם זה היה, ואז דיברנו, יש ארבעה עולמות, כל עולם הוא כלול מהרבה מידות, חסד, גבורה, לנו גם שיעור ספירת העומר, במעגל השנה. אבל עשו את השיעורים שהיה לנו. מה הרעיון, אומר בעל התניה, כל מידה היא בפני עצמה, חסד זה אהבה. גבורה מה זה? זה הפוך, זה יראה, זה פחד. תפארת זה גם משון התפארות, אבל זה בתומה, בקדושה זה. כן, אבל שבירת הכלים, שבירת הכלים יוסף. אז מה קרה? איך נהיה שבירת הכלים? עולם התוהו, בכל העולמות יש התקללות. חסד עם גבורה. אני אסביר מה אני מתכוון התקללות, מה היה חסר בעולם התוהו. כל חסד, אדם יחשש חסד, צריך לעצור אותו. אתה רואה ילד עם מספריים, תיקח לו את המספריים. איפה החסד? איפה האהבה? הופ, הילד יגזור משהו בחבד השלום, יפצר את עצמו. אז מה? אז זה נקרא התקללות. אתה מאוהב אותו, אז אתה עושה גבורה, אתה עוצר אותו. זה התקללות, זה מה שהיה חסר בעולם התור. תור הוא כתוב שכל הספירות היו בנקודה, עד הסוף. הם לא התקללו אחת מהשנייה. זה, ולכן מה קרה? כתוב שחסד, חסד בלי סוף, גבורה בלי סוף. תעצור שנייה, תרחם, בוא, לא תמיד צריך להיות גיבור, יש פה ילד וכולי וכולי, לא נעריך בכל הרעיות, אבל זה הרעיון, בעצם מידה אחת עד הסוף, בלי להתקלל אחת מהשנייה, אז כתוב שהיה שבירת הכלים, היה הרבה אורות, ואין כלים שיכילו, כי זה אור בלי גבול, בלי גבול, ודמי לעצמנו שיש לנו עכשיו מלא מלא שפע, ואין כלי, אז במקרה הטוב נשפח, במקרה הרבה הרבה בום, הכלים מתפוצץ, אז כביכול מדמים את זה לשבירת הכלים, אז מה שלא היה מספיק כלים, ואז כל האורות גדשו את הכלים, ובום, נשברו הכלים, ומהכלים האלה נפלו הרבה אורות, הרבה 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 ניצוצות קטנים, הלשון בחסידות זה רפ"ח, 288 ניצוצות, אבל הרבי מסביר, זה לא רק 288, זה אלפי ומאות אלפי ומיליונים, כל ניצוץ התחלק לבלי סוף ניצוצות שנפלו בעולם, בכל דבר, יש לנו בכל מטבע גשמי, בכל מאכל, בכל דבר, והתפקיד שלנו זה לברר את הניצוצות שנפלו בשבירת הכלים. אז נחזור רק לסכים במילה אחת, מה זה שבירת הכלים? שוב, זה מונח שהן כביכול נשברו, לא היה הרבה אורות להכלים, אנחנו, אם זה נסיים, נמצאים בעולם התיקון. מה זה התיקון? שנייה, לא הסברת, אבל זה שבירת התיקים. אז אני אגיד לך מה כתוב פה, לא נסיים, כי אנחנו פתחנו פה משהו גדול. הבנתי. בשבירת הכלים זה מצב שבו אורות הקדושה נעלים וגבוהים כל כך, עד שהם שוברים ומבטלים את המציאות של הנבראים האמורים לקבל מהם את ההשפעה. הם ממש ממש גדולים, ואז מה שקורה, אתה מקבל את האחוריים, את הצד האחורי של הקדושה, ולא את הצד הקדמי של הקדושה. אני רוצה, אנחנו יכולים לדון עוד הרבה בשבירת הכלים, אולי את זה, אבל לפני כן רוצה להגיד עוד משהו בחסידות, הרי דיברנו על זה שהחוכמות, נחזור לקו של השיעור, שאמרנו שצריך, אפשר ללמוד חוכמות של הגויים, אבל אי אפשר ללמוד חוכמות של הגויים, יש פה איזושהי נקודה עדינה, יש פה איזה, מה שנקרא באנגלית סילבר ליין, הקו הכסוף שנקודת שבירה כזאת היא שאתה לומד חוכמה של גויים, כמו שהרבי למד של חוכמה של הגויים, או שרופא לומד בשביל לרפא, או שאתה לומד חוכמה של הגויים למשהו אחר, יש פה איזשהו משהו רגיש. אני חושב שיש על איזה ביאור חסידי, על פסוק בתהילים שכתוב, עכשיו הוא ברח לי מהראש, תזכיר לי רגע, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. והרבי מתייחס לזה הרבה בשיחות שלו ובמכתבים שלו, והוא מבאר את הפסוק הזה שכתב על אותו דוד המלך, כתוב בתהילים. יגיע כפיך תאכל, אשריך וטוב לך. זאת אומרת, אתה צריך
לאכול מיגע כפיך. זאת אומרת, בן אדם שמתעסק בעבודה, העבודה היא צריכה להיות ביד, היא לא צריכה להגיע לראש. אתה נכון שאתה חושב, אבל זה מחשבה טיפה אחרת, אתה צריך להתעסק בידי. הראש לא מונח בזה. הראש שלך לא קבור בזה, הראש של יהודי צריך להיות קבור, איך אנחנו עושים את רצון אבינו שבשמיים. הוא לא צריך להיות קבור בתוך העבודה. נכון, צריך להשקיע, ואתה צריך להיות טוב ומקצועי בעבודה, ושהחברים בעבודה יסתכלו עליך בצורה יפה וטובה, שתוכל להשפיע עליהם לטובה. נכון שאתה צריך להיות מקצועי, אבל עיקר הראש שלך, עיקר המחשבה, צריכה להיות ברצון שלך, להיות, לעשות את רצון אביך שבשמיים. יש גם, אני חושב, גם מכתב מפורסם מאוד מאוד של הרבי, שאחד שהיה בזמנו, היה ארדליים. ארדליים זה כזה מכסה שאתה שם לנעליים בחורף. כמו מגף. כמו מגף נוסף כזה, כמו מגף שאתה שם על הנעליים, לשמור על נעליים, כי פעם נעליים היו מאוד מאוד יקרות, ועוד היו סנדלרים, וסנדלרים היו מוכרים ארדליים. שזה נעל על הנעל, לשמור על הנעל, נגיד באירופה שיורד הרבה שלג, וזה שלא ירסו נעליים. ויום אחד בא אל הרבי, או כתב לרבי, אני כבר לא זוכר, זה מישהו שהוא היה לו חברה לארדליים, והוא מתחיל לספר לו את הצרות שלו, וככה וככה, וארדליים ככה, וארדליים כאלו, ועכשיו השוק יורד, ועכשיו השוק עולה, ואולי נעשה ככה בארדליים, וככה מכתב כנראה שחפר לרבי כזה, לא יודע, אפשר להגיד לרבי שהוא חפרו לו, אבל זה הכיוון הכללי. והרבי אמר לו, אני לא מבין. אני חשבתי שהארדליים זה ברגליים. לא ידעתי שהארדליים זה בראש. שהראש מונח בארדליים. לא ידעתי שהארדליים צריכים לקוף אותה את הרגל. עזוב אותך, תשתחרר. אנחנו צריכים להיות מקצועיים בעבודה, אנחנו צריכים ללמוד מה שאנחנו צריכים ללמוד, אבל הכל, הכל צריך להיות בשביל לשרת את רצון אבינו שבשמיים. עכשיו בוא נזה, אני קיים בפנים, אומר אדמור הזקן, אלא אם כן, כמו שאמרנו, בא בהתחלת השיעור, עושה אותם קרדום, לחתוך בהם, כן? על החוכמות, אנחנו נראה. לחתוך אותם, מה פרוש לחתוך בהם? דהיינו, הוא אומר, כדי להתפרנס, להתפרנס ברווח, כמו שהזכרנו רפואה וכיוצא בזה, לעבוד השם, שיהיה לו כוח לעבודת השם, או שיודע להשתמש בהם לעבודת השם, או לתורתו, הרמב״ם, כמו שאמרנו, וזהו טעמו של הרמב״ם ורמב״ן, זיכרונה לברכה, שעסקו בהן, שהרמב״ם אמרנו, הוא לקח את זה, ועד רבה ניצל את כל החוכמות של הפילוסופיה של לבן, של יוון, וכיוצא בזה, הרבה חוכמות לקדושה, קדושי חודש, המזלות הכוכבים, וגם הרמב״ן. לרפא את הרופא, כן. לרפא את המלך, תחשוב מה זה, הרמב״ם למד רפואה, וככה הוא יכל להיות ממש, הוא היה רופא של המלך ספרד באותו תקופה, אחד מחכמי העולם, אחד מהאנשים הכי חכמים בעולם, כתב ספרות אדירה ביהדות, אבל הוא בסך הכל, באותו תקופה, הוא היה רופא, בגלל המקצועיות שלו בעולם הרפואה, אז הוא גם ריפא יהודים, וגם היה רופא בארמון המלך, אז תחשוב איך אנשים חיבדו אותו, ואם הוא היה מבקש ממישהו להניח תפילין, אז הוא היה מניח תפילין. נכון. אם הוא היה מלמד מישהו תורה, אז המישהו הזה היה מכבד אותו ומקשיב אותו מרוב הכבוד, אבל תשמע, זה הרופא של המלך. זה לא איזה בן אדם פשוט. זה מישהו שהוא גם היה חבר של המלך. וזה המלך מכבד אותו, אז גם אותו מכבדים. אז גם אתה, יהודי או ידיעה יקרה, שאתם הולכים לעבודה, כן, תהיו מקצוענים. אבל המקצוענות צריכה לנבוע בגלל שאתם רוצים, נגיד, להיות שליחים באותו מקום. להיות שליח של השם באותו מקום, ואז אנשים מסתכלו לכם, בוא נע, תראו, הוא, זה שקרוב למנכ״ל, אז, אז ברגע שהוא אומר משהו, והנה תראו איזה יופי, הוא מניח תפילים, והכל כמובן כמו חינוך, זה דוגמה אישית, הנה איזה יופי, הוא מניח תפילים, איזה יופי מניקה נרות שבת, ואוכל כשר, ומברכת, ומסתכלים עליכם בעין אחרת, מסתכלים עליכם בעין טובה. אנחנו שגרירים של הקדוש ברוך הוא בעולם. אנחנו רוצים להיות שליחים. אנחנו רוצים לעשות רצון אבינו שבשמיים. וזה המסר, אני חושב, של הפרק הזה, וזה המסר, למה אנחנו צריכים ללכת ללמוד חוכמות גויים, מתי כן ומתי לא. זאת אומרת, לסיכום, אנחנו מגדיר את זה קרדום לחתוך בהם, מה זה קרדום? לקחת את זה, אבל בשביל לחתוך אדרבה, להשתמש בהם, כתוב, היה גם כאלה גדולי ישראל שלמדו להתווכח עם הנוצרים, אדרבה למדו, מה שנקרא, אבל שוב, צריך, זה הסיום, לדעת לסנן, מי שיודע לסנן, אדרבה יכול להגיד. כל אחד גם איפה שהשם שם אותו, אז אנחנו דוגמאות פה מהרמב"ן, והרמב"ן, ואני נעבדתי בנדלן, ובלה בלה בלה, אני לא שאני משווה את עצמי אליהם חס ושלום, ושום פעם, כל אחד איפה שההשגחה הפרטית
שמה אותו, שם הוא צריך להיות שליח, ושוב פעם, הרדליים נובשים בנעליים, ברגליים, ולא בראש. הראש צריך להיות מונח, ולהיות יהודים טובים, להיות שליחים טובים. חזק וברוך, מאוד נהניתי מהשיעור איתך יוסף היקר, סיימנו את פרק ח' ברוך השם. ברוך השם, נסיעת, נשמע. מקווה שנראה אתכם, מקווה שגם אתם נהניתם, אם כן, תלחצו לייק, תשתפו, תהיו שליחים, תהיו יהודים טובים בעזרת השם, שכל מי ששמע את השיעור הזה, שיהיה לו שפע, ברכה והצלחה, ויכול לחבל את החוכמה הזאת, בשביל לדעת לעשות את הדבר הנכון. אמן.